יאללה, פתיחת לקי בלוקים. נראה מה יצא. גנגנזלי טרוללה. דבר הבא. גורילו ווטרמלון גרילו. הבא בתור. עוד גורילו ווטרמלון גרילו. לוס שפיונריטוס. גורילו ווטרמלון גרילו. בומבומביני גוזיני. לוס שפיונריטוס. סיקמה בוי. ואחד אחרון שזה הגוד 3, 4 ו... אומייגאד! פר אסטי פטיפו ואיידה. יצא לי בר אסטי פטיפו. בר אסטי פטיפו. בר אסטי פטיפו. פול. עוד קלו. לא תכרלה. ממי, איפה יש לך את זה? אסטי פטיפו. בר אסטי פטיפו. עכשיו זה יצא לי מהלקי בלוק הגוד. מה? עכשיו זה יצא לי מהלקי בלוק גוד. לא שומעים אותך אבל. מה? שומעים מה שיוצא מהלקי בלוקים, אבל אותך לא. הייתי ב$2 מיליון. הייתי ב$2 מיליון. כמה פוסים מסית? אני על 10 עדיין. ראית? גנבתי לו את האורקלירו. אולקלה. קקטוריטו פוטמו, קוקופנטו אלפנטו, בומברדילו, קוקודילו, שפיונילו, גולוביו, אולימרו טוליצ'ינה, בלרינה קאפ, צ'ינה לילה, אספרסונה סיניורה. Chimpanzini wa chimpanzini bananini capiparello cocosini penguino cocosini capiparello cocosini. חכו רגע. חזרתי. סיימנו. זה כל מה שיצא.